תודה רבה לכם, וואו, איזה כיף, כיף לנו להיות פה. פתחנו את הקונצרט שלנו עם שני פרקים מתוך היצירה מוזיקה לזיקוקי דינור מלכותיים של המלחין גאורג פרידריך הנדל. וכמו שבאמת השם מרמז לכם, המוזיקה הזאת נכתבה כדי ללוות מופע זיקוקים גרנדיוזי שהוזמן על ידי המלך ג'ורג' השני כדי לחגוג הסכם שלום שנחתם בין אנגליה לבין צרפת. כמה היינו רוצים שנוכל גם לנגן את זה פה עבור איזה הסכם שלום שלנו, אבל אתם בטח לא תתפלו לשמוע שגם שם הסכם השלום לא בדיוק החזיק מעמד, וגם מופע הזיקוקים לא היה הצלחה גדולה, למרות שהיה שם פירוטכניקה מאוד מרשימה, יותר מ100 תותחים שירו בו זמנית, זה די נכשל והיו שריפות ופצועים ואפילו הרוגים. אבל המוזיקה של הנדל היא דווקא הייתה הצלחה גדולה, והיא עד היום אחת היצירות הכי מבוצעות של הנדל. היצירה הזאת זו היצירה האחרונה שהבאנו לתזמורת, התחלנו לנגן אותה, לעבוד עליה לקראת סוף פברואר, ממש לא מזמן. לעומתה היצירה הבאה שלנו היא היצירה שניגענו ממש בתחילת השנה. תלמידים פגשו אותה לראשונה ב3 לספטמבר. ואני רוצה שתשמעו כיצד נשמעה התזמורת שלנו במפגש הראשון שלהם עם התווים. זה יהיה ביצוע כמו בקונצרט של סוף שנה. מוכנים? נראה לי שהם סבלו מספיק, רון, תודה. יש לנו עוד הרבה מזה למי שרוצה, יש לנו הרבה מהחומרים האלה. וזאת מין מסורת שיש לנו כבר כמה שנים, שאנחנו תמיד מקליטים את החזרה הראשונה, את המפגש הראשון של התזמורת עם התווים, ואז אנחנו משמיעים להם בדרך כלל אחרי הקונצרט. וזה תמיד מאוד מצחיק, קצת מביך אבל מאוד מצחיק, אבל מעבר לערך של ההומור, יש פה ערך אחר שהוא לא פחות חשוב מהומור. בעולם של היום קשה לנו לדבר על תהליכים ארוכי טווח, בטח עם חבר'ה צעירים כמו החבר'ה שפה על הבמה. וזאת בדיוק הגדולה של החינוך המוזיקלי. החינוך המוזיקלי מאפשר לחבר'ה פה לקבל משימה שהיא מאוד קשה, לפעמים אפילו נראית להם בלתי אפשרית. אבל בזכות הניסיון שלהם הם יודעים שבעזרת עבודה קשה וזמן ממושך של עבודה, הם הצליחו לעמוד במשימה הזאת, למרות שבאמת זה נראה להם באותו רגע לא קשור לכלום. את המילים האלה אמר לי תלמיד לשעבר, בחור בן 30 פלוס, לא מוזיקאי היום, אבל עובד כמנהל בספרייה הלאומית בירושלים, והוא אמר לי את זה שהוא ניסה להסביר לי את המשמעות של החינוך המוזיקלי עבור החיים שלו היום. אז אנחנו נמשיך עכשיו עם שני פרקים מתוך סוויט הג'אז, דרך אגב, אין קשר לג'אז, זה היה אתמול, אבל זה השם, שני פרקים מתוך סוויט הג'אז של שוסטקוביץ', הפרק הראשון פולקה בביצוע הרבה יותר טוב, ולאחריו פרק שנקרא פוקסטרוט. תהנו.
קצת יותר טוב, לא? נכון? תחילת שנה. שוסטקוביץ', ששמענו עכשיו את המוזיקה שלו, הוא המאסטר של כתיבת לעיתים. אחד מהמלחינים האלה, אולי חלק מכירים את הוואלס המפורסם שלו, אפילו ניגענו אותו פה לפני כמה שנים. אבל במוזיקה הקלאסית, בטח במוזיקה הקלאסית של המאה ה-20, לא כותבים בדרך כלל מוזיקה פשוטה וקליטה, אלא לרוב מוזיקה מאוד מאוד מורכבת. המלחין הבא שלנו, מוריס רבל, הוא אחד המלחינים המצליחים של החצי הראשון של המאה ה-20. הוא באמת כתב לרוב מוזיקה מאוד מורכבת, עם הרמוניות מורכבות ותזמור מאוד מורכב. אבל הגדולה האמיתית שלו באה לידי ביטוי דווקא שהוא כותב מוזיקה פשוטה. וכזאת היא היצירה הבאה שאנחנו הולכים לנגן לכם. היא נקראת השיחה של היפה והחיה, והיא מתוך אוסף של יצירות שנקראות אמא אבזה, שכולם איזה חלק מכל מיני סיפורי אגדות. כדי לאפיין את שתי הדמויות האלו, היפה והחיה, רבל בוחר במוזיקה ממש פשוטה. היפה שפותחת את היצירה מנגנת מנגינה פשוטה ושלווה. זה נשמע ככה. באמת פשוט ויפה. תנועה מדודה של רבעים. כן, אפשר, מגיע. חכו, יש לה עוד הרבה מזה בהמשך. אז זאת היפה. ואחר כך הוא מציג לנו את דמות החיה, וגם הדמות של החיה היא דמות שמורכבת ממנגינה מאוד פשוטה, מנגינה של 4 צלילים, כאשר בין הציל הראשון לשני יש איזה מין קישוט כזה שנותן את העוקצנות של החיה. אז דמות החיה נשמעת ככה. כן, פשוט אך מאיים. בראבו. אז בהתחלה הוא מציג את היפה, ואחרי זה הוא מציג את החיה, ואז מתחיל השיחה ביניהם. והשיחה היא באמת המקום שבו רבל מייצר כל מיני דברים מאוד מעניינים, אתם תשמעו, מבחינת מרקמים והרמוניות, ואתם יודעים, בשיחה כמו בשיחה, אז לפעמים היפה פתאום הופכת להיות ממורמרת ועצבאית וכעוסה כזאת, ודווקא החיה הוא פתאום מאוד רגיש ומאוד עדין, זה הכל נראה כמו מין פרק של חתונמי כזה, אתם יודעים, סטייל כזה. אבל הקסם האמיתי, וזה לא קורה שם בטלוויזיה, זה קורה פה אצלנו על הבמה, הקסם האמיתי מתרחש בסוף היצירה. בסוף היצירה רבל לוקח אותנו למין עולם מיסטי ובאמת מרגש, שבו סוף סוף היפה והחיה מצליחים להתאחד ביחד לסוף המרגש של סיפור האהבה שלהם. אז אני מזמין אתכם לצלול יחד איתנו לעולם האגדות ולהתרגש ביחד מהיפה והחיה.
וואי, אתם לא יודעים כמה זה קשה, המוזיקה הזאת. זה כל כך מרגש שהם מסוגלים לנגן כזאת מוזיקה. זה הכי מרגש, כי זה באמת, זה לא מובן מאליו. מגיע להם, מדהימים. אז מוריס רבל, ששמענו עכשיו את המוזיקה שלו, הוא אמנם נולד בספרד, אבל הוא היה ממוצא צרפתי, והוא גדל והתחנך בצרפת. וכמו כל המלחינים הצרפתים במאה ה-20, הגורו הגדול, הבן אדם שאליו הוא ככה ישיר מבט ויראת כבוד, היה המלחין קלוד דביסי. ודביסי הוא באמת אחד המלחינים המעניינים במאה ה-20. הוא כתב מוזיקה מודרנית לתקופתו, חדשנית בתחילת המאה, אבל הוא לקח אותה לסגנון מאוד מיוחד, והושפע מאוד כנראה מסגנון האימפרסיוניזם באומנות. ומי מכם שמכיר ככה ציורים של מונה, כל הדברים האלה מאוד מעורפלים, אז זה משהו שמאוד מאפיין את המוזיקה של דביסי, מין חוסר פוקוס שכזה. אבל היצירה הבאה שאנחנו הולכים לנגן לכם, היא דווקא מגיעה מהשראה אחרת לגמרי. כי דביסי היה בן אדם מאוד פתוח. הוא היה מאוד פתוח למלא דברים, ובתחילת המאה ה-20 הגיע לצרפת הג'אז השחור מארצות הברית, וזכה שם להצלחה מאוד גדולה. האמת היא שהוא הצליח שם הרבה לפני שהוא הצליח באמריקה אצל האדם הלבן. ודביסי מאוד מתלהב מהסגנון החדש הזה, הוא מחליט לכתוב ככה מוזיקה בהשראתו, ואנחנו ננגן לכם יצירה שנקראת גוליווגס קייקווק. מה זה גוליווגס קייקווק? המושגים המוזרים האלה. אז הגוליווג זה מעין בובת סמרטוטים שהייתה מאוד פופולרית בתקופה הזאת, של מין קריקטורה של בן אדם שחור, והקייקווק זה ריקוד, אבל יותר מריקוד זה תחרות ריקודים, שהמטרה היא לרקוד ריקוד כמה שיותר טיפשי. צריך להיות ממש ריקוד דבילי בטירוף, ומי שמצליח לרקוד את הריקוד הכי טיפשי, מקבל מה? תחשבו? עוגה, נכון, אבל לפנים. אמיתי, באמת היה מקבלים עוגה לפנים. אז הוא כותב את הריקוד, כן, ריקוד הקייקווק של בובת הסמרטוטים הגוליווג. וכדי לאפיין את הבובה הזאת מבחינה מוזיקלית, הוא לוקח את סגנון הרגטיים, שאתם בטח מכירים מסקוט ג'ופלין. אצלו זה נשמע ככה. זה ג'ופלין. אצל דביסי זה נשמע כבר קצת אחרת. זה נשמע ככה. כן, פתאום זה נהיה קצת מוזר, הרגטיים הזה. אבל זאת רק הפתיחה, ובהמשך דביסי משחק עם הבובה הזאת שלו ומקפיץ אותה דרך הרגטיים, עם מוזיקה מאוד כיפית ומגניבה, המון הומור במוזיקה, אתם תשמעו. אבל לקראת אמצע היצירה יש קטע מאוד מוזר. פתאום המוזיקה כאילו נעצרת, ואז פתאום מנוגן הנושא הבא, נושא מלא רגש ותשוקה. זה נשמע ככה. מוזר, כאילו, מה זה קשור לכל הבובה המקפצת שלנו? אבל הנושא הזה זה לא נושא שדביסי כתב, זה מנגינה מאוד מפורסמת
שהוא לקח מאופרה שנקראת טריסטן ואיזולדה, שכתב אותה המלחין ריכרד וגנר. והנושא הזה נקרא נושא התשוקה והכמיהה לאהבה. הכי מלא פאתוס ורציני שיש. מאוד לא מתאים לכל הסיטואציה של הריקוד הטיפשי שלנו, כן? של בובת הסמרטוטים. אז למה DBC בוחר פתאום באמצע היצירה להכניס את וגנר לתמונה עם המוזיקה הזאת? את זה אני משאיר לכם לגלות, ותקשיבו בדיוק איך DBC מגיב מבחינה מוזיקלית אל הנושא של וגנר. אז בואו נצטרף ביחד אל בובת הסמרטוטים בריקוד הקייקווק שלה. זה לא וגנר. נחזור אחורה קצת בזמן,
לשנת 1873. בווינה מתרחש באותה שנה היריד העולמי. זה מין האירוע שהיה מתרחש פעם בכמה שנים, כל פעם במקום אחר, אירוע גלובלי מאוד מאוד חשוב, שהיו מגיעים אליו אנשים מכל העולם והיו מציגים את ההמצאות החשובות והגדולות שלהם, את התרבות שלהם, את האומנות שלהם. ולאותו אירוע בווינה מגיע בין השאר השח הפרסי. ומכיוון שמגיע מדמות כזאת רמת מעלה, אז אתם יודעים, רוצים לנגן עבורו את המנון פרס, אבל למרבה הפדיחה הם לא הצליחו למצוא את התווים של ההמנון. אז מה עושים? פונים למלחין הכי פופולרי באותה תקופה בווינה, יוהאן שטראוס הבן, ומבקשים ממנו לכתוב מרש פרסי שיקבל את פניו של השח. והוא באמת כותב, והדבר הזה מבוצע ככה עם השח הפרסי, אבל היצירה הזאת היא מעבר לסיטואציה, היא יצירה שפשוט נשארה איתנו, כל כך מוצלחת, שמנגנים אותה גם היום בהרבה אירועים, כולל בקונצרטים בווינה, דווקא קונצרטים של השנה החדשה. אז האם אתם חושבים שגם היום נשיא איראן יושב לו כזה עם כוס שמפניה, כן? ומקשיב בפרוץ השנה החדשה למרש הפרסי של שטראוס? אני בספק אם זה הדבר שקורה, אבל אנחנו רוצים להקדיש את היצירה הזאת לכל בני העדה הפרסית שנמצאים איתנו פה בעולם או על הבמה, וכמו שאומרים בפרסית, רגע, אני צריך להסתכל, כי אני לא זוכר, הנה נזכרתי, כמו שאומרים בפרסית, הוש בגזרה, שזה נשמע מאיים, אבל זה אומר
אוקיי, אנחנו עוברים למלחין קצת יותר ככה, טיפה יותר מפעם, המלחין יוזף היידן, באמת שם מוכר, והכינוי שהיידן קיבל עוד בחייו היה פאפה היידן. למה קראו לו פאפה היידן? אולי בגלל שהוא חי עד גיל יחסית מאוחר, וגם הוא היה מעין דמות אבאית כזאת של חברי התזמורת שניגנו עבורו. היה באמת בן אדם מאוד מאוד נעים ונחמד. אבל השם הזה ייצר איזושהי תדמית שהיא קצת חוטאת לדמותו העמידית של היידן. הרבה אנשים מתייחסים להיידן היום כאל איזה מין מלחין כזה זקן, ארכאי, כזה שכותב מוזיקה שלא בדיוק מתאימה לדור הצעיר. נגיד אם הפילהרמונית עושה קונצרט כזה, פעם היו קוראים לזה קונצרט בג'ינס, אז לא מנגנים היידן, לא, זה לא לדור הצעיר. אבל כמה שהם טועים. כי בהיידן יש שתי תכונות שבדיוק הן מחברות אותו דווקא אל החבר'ה הצעירים פה על הבמה, ואני בטוח שגם אתם תרגישו את זה. קודם כל אצל היידן במוזיקה יש הרבה מאוד דרמה. יש הרבה דרמה בעיקר בסימפוניות שהוא כותב בשנות ה-70 וה-80 של המאה ה-18. הייתה אז מין תנועה שנקראה השר והדחף, והיידן קרוב לוודאי מאוד הושפע ממנה, והם דגלו בשבירה של חוקים, שבירה של מוסכמות, ובהבעה של רגשות, גם עם רגשות קשים. אז זה דבר אחד. והדבר השני, אתם יודעים, כמו אצל כל טינג'ר זוהם ודרמטי, תמיד יש גם הרבה מאוד הומור. ואצל היידן יש תמיד המון הומור במוזיקה. תמיד אפשר למצוא את זה אצלו. והיצירה הבאה שאנחנו ננגן לכם משלבת בדיוק את שני האלמנטים האלו. זה הפרק הראשון מתוך סימפוניה מספר 83 של היידן. ובפרק הזה יש בעצם שני נושאים עיקריים. הנושא הראשון, שפותח את הפרק, נושא מאוד מאוד דרמטי. תשימו לב בעיקר איך הציל השלישי בנושא מייצר מין מתח כזה שבא לידי פתרון רק בציל שאחריו. בואו נשמע דוגמה. עם כל התזמורת זה נשמע עוד יותר דרמטי. והחלק המצחיק קורה בנושא השני. הנושא השני הוא מנושא מאוד מוזר ומצחיק כזה, ואנשי התקופה הרגישו שזה נשמע להם קצת כמו קולות של קרקור של תרנגולת שאוכלת זרעונים מהרצפה. ככה נשמע הנושא השני. זה מה שנקרא מי ימצמץ ראשון, כן? הנושא הזה, נושא התרנגולת, נתן בעצם את השם לסימפוניה כולה, ועד היום קוראים לסימפוניה הזאת סימפוניית התרנגולת. אז אנחנו ננגן לכם את הפרק הראשון מתוכה, ואני מזמין אתכם להיכנס לעולם של הזקן הכי צעיר שיש, יוזף היידן. אז הנה, הפרק הראשון.
איזה מלחין היידן, וואו. באמת, צריך לשמוע יותר היידן. זה נכון? אני צודק או שזה רק אני בראש שלי? זה כיף, גם להם דרך אגב, הם נורא נהנים מזה. אנחנו נמשיך, ואני אגיד משהו שבתקופה האחרונה, אתם יודעים, אנחנו עוברת לנו תקופה מאוד לא פשוטה, כבר זמן די ארוך, ואני אומר את המשפט הזה כי כל הקונצרטים שהייתי בהם לאחרונה, שמעתי שמישהו אומר את המשפט הזה, אז הרגשתי שצריך להגיד אותו. אז הנה גם אני אומר אותו, ובעצם זה הדרך שאני אומר את זה, היא הדרך שבה רבים מאיתנו מתמודדים עם התקופה הזאת, וזה דרך ההומור השחור. אבל אתם יודעים, כמו הבמבה, הפתיתים, הקרמבו, גם את ההומור השחור לא אנחנו המצאנו. למרות שלפעמים נדמה לנו שכן. הוא כנראה קיים משחר האנושות, ותמיד כשאנשים היו במצוקה, בתקופה קשה, ההומור הזה עזר להם להתמודד איתה. ככה גם היה בימי הביניים. הייתה אז המגפה השחורה, מגפה מאוד קשה שהרגה בין שליש לחצי מאוכלוסיית העולם המערבי, ואנשים היו צריכים, אתם יודעים, הומור כדי להתמודד עם הסיטואציה הזאת, ובצרפת המציאו קונספט מעניין שנקרא דנס מקאברה. בתרגום חופשי זה אומר מחול המוות. מה הרעיון? הרעיון אומר שבמוות כולם שווים, ולכן שרוקדים ביחד את הריקוד של המוות, אז כולם רוקדים אותו במשותף. המלך והקבצן, העשיר, העני, גברים, נשים, ילדים, נוצרים ואפילו יהודים רוקדים ביחד את מחול המוות. באמת, כן, לא תמיד, כן? אבל בחלק מהמקרים אפילו היהודים חלק מהאירוע הזה. אז הקונספט הזה של ריקוד המוות זה משהו שהמשיך ככה ללוות את ההיסטוריה שלנו, והרבה מאוד אומנים השתמשו ברעיון הזה כדי לכתוב יצירות אומנות עליו, והמשורר הצרפתי הנרי קזליס כתב פואמה מאוד מאוד יפה על הדנס מקאברה, על מחול המוות, וקמיל סן-סאנס, המלחין בן תקופתו, החליט לקחת את הפואמה הזאת ולהפוך אותה למוזיקה. אז מה מספרת לנו הפואמה? היא מספרת לנו שבשעת לילה מאוחרת, שפעמוני הכנסייה מצלצלים לחצות, מלאך המוות מתגנב לו לאט לאט אל בית הקברות, ובידיו כינור. באמת, הוא בא עם כינור, וכשהוא מגיע אל בית הקברות הוא מנגן את הצלילים הבאים. מרווח מוזיקלי מוזר וצורם. המרווח הזה נקרא במוזיקה טריטון, וזה מרווח שבימי הביניים אסור היה לנגן אותו, אפילו כינו אותו מרווח השטן, כן? אז שמלאך המוות פה פוצח במרווח הזה, דרך אגב, הוא היה צריך לכוון את הכינור במיוחד, כדי שהוא יוכל לנגן את זה בלי ללחוץ על המיתרים, אז אחר כך אתם עם חדי העין יבחינו שאולי באמצע היצירה, נועם מכוון בחזרה את הכינור שלו, הוא צריך חזרה את המרווח הנכון שמצלצל טוב, אבל הדבר הזה מאיר את המתים ככה מקבריהם, והם מתחילים באמת במין מחול, מין כמו ולס כזה, אבל די מוטרף, מין ריקוד מוות כזה משוגע, ובמחול מוות הזה אתם תשמעו כל מיני דברים כמו קולות של שלדים ושל רוחות רפאים ושל מכשפות. תנסו ככה לזהות את כל הדברים האלה בתוך המוזיקה. אז מה שאנחנו נעשה עכשיו זה אנחנו ניכנס למכונת הזמן שלנו ונטוס קדימה, לא רחוק, לשעה 11:59 בלילה. עוד רגע, חצות, השעון יצלצל, ואז
טוב, כמה דקות לפני שהם מסיימים, אני רוצה להודות מאוד, קודם כל לכם שבאתם להיות איתנו ולהקשיב לנו הערב. להודות לתלמידים על הנגינה שאין מילים, ולהביע את הערכתנו כולנו אליה. ואני לא מתאפק בלספר לכם, בעוונותיי יוצא לי לעשות די הרבה חזרות עם תזמורות בגילאים קצת יותר מבוגרים בגרמניה, ולאחרונה, היו לי ממש לאחרונה, בשבועות האחרונים, כמה חזרות שם. אתם יודעים, משרד החוץ הישראלי לא הם עסוקים, אז אין כל כך יודעים מה קורה. אז שאלו אותי שמה, אם אתם פוחדים לצאת מהבית כי יהיה אזעקה. נכון? זה נשמע לנו הגיוני. אבל בעולם הרגיל,
תלמידים הולכים לבית ספר, והם לא חושבים שאולי יהיה אזעקה. לא מתרגלים ירידה למרחב המוגן. זה לא כך מובן מאליו. ואני רוצה להגיד שבשנה המורכבת וכל המילים האלה שבעצם לא מבטאות, בשנה כזאת, להעביר את השנה עם כזאת תוצאה אומנותית ברמה גבוהה, זה קודם כל להסיר את הכובע בפניכם על היכולת הבלתי נתפסת שלכם לעשות את זה, ומלוא הערכתנו לזה. באמת מגיע, לא מובן מאליו. אני רוצה להודות להרבה מאוד אנשים שעזרו לנו להרים את הערב הזה. אני רוצה להודות ליואב ולאיתי שעל התאורה ועל הצילום שלה. אנחנו נעלה כמובן לרשתות צילום מלא של הקונצרט, תוכלו לשלוח לכל הדודות והסבתות שלא יוכלו להגיע, זה חשוב, באמת זה מעניין. להודות לרון ולמיקו קנטי, שהם אחראים על מה שאתם שומעים, וזה גם כן, הסאונד שאתם עושים לנו זה חלק גדול מהצלחת הקונצרט, ותודה על זה. רוצים להודות לאדם, אני לא יודע אם הוא פה איתנו, אבל שאנחנו לא יכולים לעשות שום דבר בבית ספר הזה. אנחנו כמגמה, בלי הסיוע שלו והתכנון שלו והמילה הטובה והיד שלו, וזה חגי קורדובה. איך אומרים? לא זזים בלעדיו. ואני רוצה להודות לשני הכהנים הגדולים של הקונצרט הזה, לשניים שאין ולא יהיה כמוהם, ענת גולני ורועי שפירא. ענת, בואי תצאי אלינו. ענת, מאמץ קטן, בואי למרכז הבמה. תודה גדולה מכולנו על הקונצרט המקסים הזה, ואני מתכבד להזמין לבמה את ורד. איפה ענת? ענת, בואי לפה. ענת בכלל חולה. זהו השבוע של המוזיקה, והיום אנחנו בערב של המסלול הקלאסי. אתמול היינו עם הג'אז. קלאסי פירושו מופתי, מעולה, מתאים לכל תקופה, ואינו תלוי באופנה מתחלפת. ואכן כך, אתגרים לא פשוטים עומדים בפני התלמידים במסלול הקלאסי, ועוד יותר מכך בפני המורים שלהם, בתקופה הזאת ובכלל. זו אומנות המאלצת את העוסקים בה לעבודה קשה, אינטנסיבית, לאורך זמן וביחד, שזה לא פחות קשה. מה ששמענו עכשיו מעיד על כך ויותר. מקצוענות זה שם המשחק. מחיאות כפיים. שקט אתה. אמא שלך פה, אני אגיד אותך. בהובלת התהליך הזה מצויים מקצוענים בעצמם. ענת גולני ורועי שפירא. אנשי אשכולות, ידענים ואהובים, וכאלה שכל אחד היה רוצה שהם יהיו המורים של הילדים שלו. תודה לכם, תודה מקרב לב. ושוב תודה לך דני. בוא. תודה לך דני על הכל, ובהקשר של המגמה בפרט, ובית הספר בכלל. תודה רבה רבה. תודה. אתם יודעים, אנחנו נסיים בצלילים. אבל קצת לפני הצלילים, יש לנו גם איזה משהו להגיד. אני רוצה לבקש, האמת היא, זה משהו שככה פתאום עבר לי בראש, מתלמידי כיתה ט' פה על הבמה לעמוד. כל הטטניקים. בואו תעמדו רגע. תשארו, לא לשבת. ואני רוצה לספר לכם משהו, שאני התפלאתי לקלוט שזה היה ממש לא מזמן. לפני 4 שנים
החבר'ה האלה התחילו את הקריירה שלהם במגמת המוזיקה. והרבה מדברים היום על דור הקורונה, כן? האלה שככה התחילו את הלימודים שלהם בתקופת הקורונה, ואיך הדבר הזה השפיע ומה הוא עשה, והם דור הקורונה של המוזיקה. שהם היו בכיתה ה', הם עשו חזרות הרכב קלאסי בזום. זה היה בתוך ריבועים כאלה, ולא תאמינו, אבל הם גם ניגנו משהו ביחד בזום, הקליטו עם אוזנייה, עם מטרונום, כל אחד בנפרד וסונכרן, ויש את הדבר הזה ביוטיוב, אפשר לשמוע אותם, או בזמן שנכנסתם, הם אפילו ניגנו את זה פה על הבמה, את הקטע הזה. והחבורה הזאת, דור הזום הזה, או דור הקורונה הזה, הוא באמת דור נפלא. יש להם גם אינטליגנציה מאוד מאוד גבוהה, אבל גם אינטליגנציה רגשית מאוד גבוהה. ורק הדבר הזה מאפשר לכל האירוע הזה פה לקרות על הבמה. כי חבורה כזאת בגילאים כל כך מגוונים, שהם ביחד ומנגנים וכיף להם, ויש להם את ההוואי וההומור שלהם, זה קורה בזכות ההובלה של החבר'ה האלה הבוגרים שלנו, ואני מאוד מתרגש שאתם פה איתנו. מגיע להם לגמרי. ואומנם עוד לא הסתיימה לנו השנה, אבל זה בכל זאת, אתם יודעים, הקונצרט הקלאסי האחרון שלנו, ואני רוצה להגיד לכם באמת תודה לכולכם. אתם עושים עבודה מדהימה, ואנחנו בטוחים שאתם תצליחו לעשות את העבודה הזאת גם הלאה, קדימה, במקומות אליהם תלכו, אנחנו בטוחים שתביאו את הווייב הזה של התזמורת הקלאסית של בית ספר לאמנויות. בראבו לכם. אז אחרי המסע שבאמת עברנו בקונצרט הזה בין תקופות וסגנונות ודמויות ומלחינים, וסיימנו, אתם זוכרים, זה היה מזמן, לפני שהיה כל הדיבורים עם הריקוד המקאברי, ריקוד המוות הזה, שזה אולי באמת מסמל את הטרלול הזה שאנחנו חיים בו. אבל אנחנו מרגישים שהעבודה הזאת פה של התזמורת היא הבחירה שלנו להתמודד עם הטרלול הזה. אנחנו בוחרים לחיות ולא בריקוד המוות. אנחנו בוחרים לנגן, אנחנו בוחרים ללמד, אנחנו בוחרים ללמוד, אנחנו בוחרים לעשות את המוזיקה, כי זה הדרך שלנו לבחור בחיים. ולכן אנחנו חושבים שנכון לסיים את הקונצרט הזה עם באמת הבחירה הזאת בחיים. וזה לוקח אותנו אל מלחין צרפתי יהודי בשם דריוס מיו, שהוא קיבל את הזדמנות חייו ב-1917 ללכת להיות מזכיר לשגריר צרפת בברזיל. ושם בברזיל מיו פוגש את הברזילאים, והברזילאים, כמו שאתם יודעים, אנשים קשי יום, חיים מאוד קשים בהרבה מהמקרים, הרבה עוני, רעב, פשע, אבל מה שמאפיין אותם, זה כולנו יודעים, זה שמחת החיים שלהם. הם תמיד מאוד מאוד שמחים. ומיו מאוד מתרשם מהאווירה הזאת הברזילאית, והוא מחליט לקחת אותה אל המוזיקה שלו. אנחנו נסיים עם פרק שנקרא ברזיליירה, מתוך יצירה שנקראת סקרמוש, ואנחנו לא נחגוג יותר את מחול המוות, נחגוג את מחול החיים, הסמבה. תודה לכם.
Thank you.